אחד הניסיונות הגדולים ביותר של הדור שלנו זה העניין של חינוך הילדים. כמה אנחנו מתמודדים בחינוך הילדים? מתוך הכלל השיחות שאני שומע, אני מדבר ואני בעצמי עובר, זה הניסיון הגדול של החינוך של הילדים. אמנם כשאדם מקבל ברוך השם בתוך הלב יראת השם, יראת שמיים, הוא יודע את הגודל, החשיבות, מבין את התפקיד שלנו בעולם הזה, ומאוד רוצה להעביר את זה לילדים שלו. זה אמת? זה נקודה אמיתית? זה שזה נקודה אמיתית. אבל צריך לזכור יסוד מאוד גדול בזה. הילדים יכולים לקבל. גם הם רוצים לקבל. הם רוצים לקבל. אבל תמיד זה חייב להיות עם שני נקודות יסודיות מאוד. אהבה ושמחה. חייבים להעיר לילדים בתוך החינוך, לא להעיר להם את ה... לא ללמד, לחנך אותם למצוות בצורה צבאית וקרה. זה... הנפש דוחה את הדבר הזה. לכן ילדים לא יכולים לקבל את החינוך הזה. כדי שהנפש של הילד תוכל לקבל את החינוך של התורה, של המצוות, של יראת שמיים, זה חייב להיות בשילוב של אהבה ושמחה. מה זה אהבה ושמחה? לשמח אותם, כפשוטו. לפעמים לספר להם בדיחה, לפעמים לעשות להם הצגה. תלוי, כמובן, כל ילד וילד לפי גילו ומצבו ומקומו. והנקודה השנייה זה להעיר לילדים הרבה מאוד אהבה. הילדים צריכים את האהבה של הגדולים, בפרט של ההורים. חינוך לתורה ומצוות שבאים אהבה ושמחה, זה חינוך שמתקבל בלב הילד.